הדעות שלי לגבי הדברים האלה, אז, כמו היום, לא השתנו בצורה מהותית. אז חשבתי שזה לא בסדר, והיום אני חושב שזה לא בסדר. אבל אם אז היה לי איזשהו סוג של תמימות מסוימת שאנחנו נמצאים שם בשטחים בשביל להגן על המדינה ואנחנו עושים את זה באופן זמני עד שיהיה שלום וכולי וכולי ושעוד אנשים פה בעצם רואים, עושים את הרע במיעוטו, הנאיביות הזאת נשברה במהלך השירות הצבאי שלי. ומה שהכה בי בעיקר זה כמה הכיבוש הוא יוצר את השנאה הזאת, בעצם הדברים הקטנים שקורים באוכלוסייה, שחיילים באים, נכנסים לבית, עושים חלק מהדברים במהלך החיפוש בבית בצורה קצת מוחצנת, אם לוקחים אנשים בניגוד לרצונם כדי שיכנסו לבתים שבקו האש. כל הדברים האלה יוצרים פשוט שנאה מחדש מצד אחד. ומצד שני, את האי-הבנה הזאת של החיילים, כמה זה פסול, כמה זה לא נכון וכמה זה לא ההגנה הזאת שאנחנו כביכול חושבים שאנחנו עושים שם. כל הדברים האלה גורמים לי היום להבין כמה זה רדיקלי וכמה צריך לעצור את זה בעשייה ממשית נגד זה. כלומר, לא להגיד זה רע ו... להסתפק בכך שבוא נמשיך לשרת בצבא עד שהדברים ישתפרו, עד שיהיה שלום.